אח שלי, כתבה ריקי זקן. אח יקר, כמעט הכל נאמר, אין כמוך מוכשר. אח נאמן, דאגן, אין עוד אח כמוך בכל העולם. משלים את מה שאין בי, נותן כתף לבכי. נותן יד ולטיול בא איתי. כזה אחי, יפה, חכם וכישרוני. ויש לו גם שרירים, והוא מראה אותם רק כשצריך. מרחיק את הכלבים הנובחים כשאני פוחד. מרגיע, מעודד, ובשעת חיבוק עליו אני חושב.